בסדר, בואו נתחיל עם כל הנפצים של 2017. אבטיחים, פתיח, זיקוק, יש פה 20 בכל חבילה, הבאתי 60 אבטיחים, הבאתי מקלות סבא, של כמה זה המקל סבא הזה? של 30 בומים, הבאתי 2 כאלה, הבאתי כוכבים קטנים, הבאתי עוד כוכב אחד גדול, אטום קוראים לזה. הבאתי אלפנדות, אלמנות, שתקראו לזה, אחד ועוד פקט של 10. וזה אני עוד לא סגור אם קוראים לזה שושנות או פגולות. הבאתי 5 כאלה. טוב, יש פה גם 100 פיצות, עוד 100 שטיחים, לא יודע, שטיח תוכי קוראים לזה. הבאתי 5 כאלה. הבאתי אבטיחים, לא אבטיחים, חביות, כן, 36. והבאתי עוד הרבה קקטוסים, ו49 קקטוסים, זה יחסית הרבה, פסילות והכל. זה כל הנפצים, אבטיחים, שטיחים, אלמנות, פנדות, מקלות סבא, פיצות, שושנות, כוכבים קטנים, כוכב אחד גדול, חביות וקקטוסים. זה הנפצים שיש לי ל-2017. יאללה ביי, להתראות.